ועכשיו אני רוצה להגיד שלום וערב טוב לאפרת מור, אימא של איתן שחטוף בעזה. ערב טוב. שלום, תודה שבאת לפטריוטים. תודה לכם. מה שלומך? באופן כללי בסדר. הייתי מגדירה את זה כרכבת הרים. פעם למעלה, פעם למטה, אבל סך הכל אני משתדלת להיות אופטימית ולייחס באמונה שיהיה טוב. תקשיבי, אני רואה את בעלך מתראיין, צביקה. הוא היה אצלנו גם פה בפטריוטים, לפחות איזה פעם, פעמיים. ואני לא, זה כאילו, אנחנו התרגלנו כל השנים ל... אני לא מבקר עכשיו, אני לא בקטע של לבקר. כאילו, נראה לנו הכי טבעי שמשפחות לא יעמדו בזה, יקרסו, לא יכולות, משתגעות. מי גרוף קראו לו? יוסקה גרוף. במלחמת בלבנון, שאימא שלו הייתה נשכבת על הרצפה וצורחת ולבגין וכל הדברים. זאת אומרת, כל השנים זה, ופתאום באתם אתם, איזה ארבע משפחות לדעתי, ואתם מציגות עמדה אחרת, עם עמוד שדרה, עם ערכים ברורים. מה האירוע שאנחנו אולי לא הכרנו ולא מבינים אותו? אני חושבת שאחרי העלם הראשוני, כשהבנו שאיתן שלנו חטוף, זאת אומרת, היו 10 ימים שהוא היה בסטטוס נהדר. תגבירי רק את הקול בבקשה, כי הקהל פה באולפן לא שומע. אוקיי. אז בעצם 10 ימים איתן היה נחשב נהדר, ואז היה באמת טלטלה מאוד גדולה וחוסר אונים. ברגע שידענו שאיתן חטוף, החלטנו שאנחנו חייבים לבחור דרך התמודדות. עכשיו, מבחינתנו, קודם כל, האמונה בהשם באמת מחזיקה אותנו. דבר שני, יש לנו עדיין 7 ילדים חוץ מאיתן לטפל בהם, וכשההורים משדרים חוסן, כל הילדים מקבלים את החוסן הזה מהם. אומרת, אני מחזיקה בית. אני מחזיקה בית, הבת הקטנה שלי בת 5, ומעלה יש לי ילדה בכיתה ב', וביניהם עוד ילדים, ויש לי בת שהייתה אחרי לידה, כשהייתה נחטף, עוד לא הספיק להיות בפדיון של האחיין שלו, ויותר דאגתי לה מאשר לי. זאת אומרת, משהו חייב אותי להיות מקורקעת. אבל זה יותר מזה. זה יותר מזה. זה לא רק זה. כי להרבה, יש הרבה משפחות עם ילדים ועבודות, זה לא זאת הנקודה. אני אגיד לך מה, אני מרגישה שדווקא בגלל שחטפנו סתירה מצלצלת, השם רוצה להגיד לנו משהו פה. אלוקים לא סתם נותן כפות. אני עכשיו בתקופה הזאת מאוד מבררת עם עצמי מה הוא מדבר איתי, מה הוא רוצה ממני. אני עוד בבירור עם עצמי, אבל אני מרגישה שחייב להיות לזה איזושהי משמעות. וזה מה שמחזיק אותי. כי אני יודעת שהכל מדויק. האירוע הזה הוא כל כך גדול. כל עם ישראל מרגיש שאנחנו עוברים פה משהו היסטורי שלא קרה מעולם. ואני מרגישה שאנחנו חלק מההיסטוריה הזאת. אמנם לא בחרנו בזה, אבל נבחרנו כנראה. וזה נותן כוח. וגם המעשה שאיתן עשה לפני שהוא נחטף, זה עצמו נותן לנו הרבה כוח. מה מספרי לנו? איתן בעצם, מהשעה 6:30 בבוקר, מאז שהכל התחיל... במסיבה, הוא היה מאבטח בנובה. היו הרבה חבר'ה מקריית ארבע חברון מאבטחים במסיבה? או שנדמה לי. נחטף איתו עוד חבר ילדות... אליקים. אליקים ליבמן. כן. והם שניהם יחד... גם היה הבן של פדרמן. כן. הוא היה אחראי על ההבטחה שם. כן. זאת אומרת, היו חבורה שהגיעו במקרה? אליקים ואיתן לא במקרה. זו הכנסה צדדית, כמו שאומרים. אוקיי. וברגע שהתחיל האירוע, אז הם התחילו... ניסו כמובן להגן על עצמם, ובאיזשהו שלב התחילו לפנות פצועים. מהשטח. עד 2:30 הם עסקו בפינוי פצועים. סביב השעה 2:30 לקחו איתם משהו כמו 20 חבר'ה שמצאו אותם מתחת למכוניות שרופות ותוך מחולות, ופשוט התחילו לברוח לכיוון דרום-מזרח. ואז על הדרך הם מצאו 2 גופות של נערות בגילם, נערות בנות 23. והחליטו שהם לא משאירים אותם מאחור, למרות שהם כבר לצערי היו גופות, והיה ככה דין ודברים עם שאר המאבטחים, הם החליטו שהם חוזרים ואוספים את הגופות, לשים אותם במקום מבטחים. לקחו את הגופה הראשונה, הטמינו אותה, וכשהלכו לקחת את הגופה השנייה,
נותק הקשר איתם, וכנראה בנקודה הזאת הם נחטפו. זאת אומרת, הם ממש היו במעשה חסד, מהבוקר עד הצהריים המאוחרות, הם היו במעשה חסד של להציל אנשים, לעזור לאנשים, ואפילו לקבור מתים. כן, וזה היה להם ברור שהם יכולים להינצל. אותו מאבטח שהעיד על המעשה, אמר להם, בואו, תברחו, אנחנו תחת אש. הם בחרו לחזור אחורה ולעשות את מה שהם עשו. ספרי לנו על, על איתן. איתן הוא הבכור שלנו, אך בכור לשבעה אחים נוספים. ילד מקסים, עוד לא בן 24. ילד אהוב, ילד חברותי, ילד עוצמתי. חושב כל הזמן על אחרים, לא רק במקרה של לפני החטיפה, אלא כל הזמן. הוא היה ילד מלא חסד, הוא עדיין ילד מלא חסד. זה מתבטא גם בהכנסת אורחים שלו. איתן כבר 8 שנים שוכר דירה. לאחרונה הוא שכר דירה בירושלים עם שותף, בשכונת נחלאות. והדירה שם הייתה פתוחה 24/7. כל הזמן חבר'ה באו ויצאו, וידעו ששם זה הכתובת. אז הוא היה בביצה של נחלאות כזה, עם כל הרווקייה? אפשר לומר, אבל הוא התחבר גם על המבוגרות בנחלאות. יצאנו להיות שם... לא, כשהיא אומרת המבוגרות בנחלאות, זה הזקנות. הזקנות. הקורדיות הוותיקות של השכונה. כן, דיברתי עם אחת מהן, והיא דיברה עליו כמו סבתא, שהיא דואגת לו, וכפרה שלה, וממש ככה, הוא נכנס ללב כולם, צעירים ומבוגרים. וגם כשהוא בא הביתה אלינו, אל ההורים, הוא תמיד היה אומר לי, אמא, שבי. הוא היה אחרי יום עבודה מפרך, הוא ילד מאוד חרוץ, משמרת אחרי משמרת. והוא אומר לי, אמא, שבי, עכשיו הכל עליי. היה מתקתק את הבית, שוטף כלים, עורך שולחן, מבשל, הוא מאוד אוהב לבשל. לא יודעת מה יש לו שם לבשל עם החמאס, חצי פיתה, אבל אני מקווה שהוא עושה מזה מטעמים, כמו שהוא יודע. וכזה הוא איתן, ילד אהוב. שעשה עם עצמו תהליך מאוד משמעותי בשנה, שנתיים האחרונות. איזה תהליך? לא רוצה יותר מדי לפרט, אבל הוא... יש לו משמעת עצמית מאוד חזקה. ממש מדהים. אבל אני מניח שאם הוא עבד בשבת, הוא לא היה דוס... נכון, איתן... של קלה כחמורה. איתן בחר בדרך קצת שונה. נכנס פה לעניינים אישיים שלכם. לא, אני חושבת שאפשר להבין כשרואים אותו, אז אמנם איתן... עשה לעצמו קרחת וקעקועים, והיה הולך עם ג'ינס קרוע, שאנחנו לא בדיוק נראים אותו הדבר, אבל קודם כל הוא אהוב, כמו שאר ילדינו, מאוד. ואני חושבת שדווקא האירוע שקרה לפני שהוא נחטף, מוכיח כמה הכל חיצוני וקליפות, כי הילד הזה מסר את הנפש, פשוט מסר את הנפש עם אליקים ועוד אנשים יקרים. וזה הניצוץ היהודי שלו. זאת אומרת, גם אם אין לו כיפה וגם אם הוא לא נראה בדיוק כמונו, הוא יהודי עם לב ענק. זה מאוד מרגש מה שאת אומרת. ראית מה קרה היום בכנסת ומה קורה עם ההפגנות וכל כל האירועים האלה של המטה? מה את חושבת? אני הייתי שם כשזה קרה. אני הייתי בקומה למעלה ושמענו צעקות, רצנו לראות מה קורה. אני לא רוצה להרחיב יותר מדי, אני רק אגיד כמה מילים שאמרתי שם. באחת הוועדות, אם אני לא טועה, ועדת הבריאות. אמרתי שם שאני אמא לשמונה ילדים, ואיתן הוא הבן הבכור. אבל אם עכשיו משחררים את איתן תמורת מחבלים עם דם על הידיים, או מחבלים בכלל, יש לי אחריות גם על הבת הקטנה שלי בת 5 ועל שאר האחים. ואותו מחבל, או מחבלים ששוחררו בעסקה הזו, יכולים לבוא ולחטוף את הבנות שלי ואת הבנים שלי כמה שנים אחר כך. אז אני מאוד רוצה שאיתן יהיה פה, ושאני יופל את ההוגה שהוא הכי אוהב, ויחבק אותו וינשק אותו. אבל אני גם אחראית על שאר הילדים שלי, וכמובן על כמעט 10 מיליון אזרחי ישראל. זה פשוט מה שאמרתי. זאת אומרת, אני אוהבת את הבן שלי, אבל אני אוהבת גם את העם שלי. אז אתם לא שותפים לכל האירועים של המטה וכל הפעילות שלהם וכל הדברים האלה? אנחנו בלב מאוד מאוד איתם, ואני גם יכולה לפעמים להבין, היום באחת הוועדות גם הייתה שם איזה בדודה של מישהו חטוף שהיא דיברה, לא הסכמתי עם כמעט שום מילה שהיא אמרה, אבל היו לי דמעות בעיניים, ממש. רציתי לקום ולחבק אותה. בלב אני איתה לגמרי. אנחנו חולקות על הדרך. זה הכל.
אם היית, יש לך פה את הבמה לדבר לראש הממשלה, מה את אומרת לו? אני מאוד מאוד רוצה לראות איך ראש הממשלה נשאר עומד חזק ואיתן מול כל הרוחות שמסביבו, הן מבית והן מחוץ, ובאמת ממשיך עם ההבטחה שהוא הבטיח לנו, הורי החטופים, למוטט את החמאס ולשחרר את החטופים ביד חזקה ובזרוע נטויה, כמו שאומרים, ככה, בעוצמה. כלומר, להמשיך במלחמה, להמשיך בעוצמה, לא לעצור ולא לוותר ולא להוציא את הצבא ולא להפסיק את המלחמה. ו... לא. זה המסר שאת רוצה להעביר לו. כן. ואנחנו איתו, ואנחנו דורשים שהוא גם יקיים את מה שהוא הבטיח. אפרת, באיזה שלב הבנתם שאתם מתפצלים ושאתם צריכים לפעול באופן אחר? היה איזה אירוע? היה משהו שאמרו לך? האמת שאני באמת יותר מאחורי הקלעים. זו שאלה לבעלי יותר, הוא זה שהקים את פורום תקווה. אני מאחוריו בכל דבר, אבל אני יותר, איך הגדרתי את זה? בעלי צביקה הוא שר החוץ, ואני שרת הפנים. אני יותר לביתי ולילדיי, כי אם אבא עכשיו רץ מהרצאה להרצאה, צריך אמא בבית שתשמור על החוסן בבית. אז אני לא יודעת להגיד לך נקודת זמן ספציפית, אבל באופן כללי, הבנו שהמסרים שונים. אני זוכרת שממש בהתחלה, שעוד המטה לא היה בכיכר החטופים, ואחד מהאבות הגיע לשם ונראה כמו מתנחל, ופשוט צעקו עליו. אז הוא אמר שהוא צריך לבוא עם התמונה של הבן שלו כדי שיבינו שהוא גם אבא של חטוף. יכול להיות שזאת הייתה נקודת השבירה. ראינו גם, קטעתי אותך, אבל ראינו גם את האירוע של צביקה, אותו אירוע שבו הוא מתפרק ובוכה. זה היה אירוע מכונן עבורכם? עבורי אישית, כן. אני לא יודעת אם בהקשר של פיצול מהפורום הכללי, אבל אני חושבת שגם צביקה טבע איזשהו מושג שאני מאוד מתחברת אליו, שזה אנחנו בוכים ולא מתבכיינים. זאת אומרת, אנחנו נותנים מקום לכאב, ואנחנו לא מנותקים מאהבה לבן שלנו, אנחנו דואגים לו כמו כל ההורים, כי אנחנו אוהבים אותו. אבל אנחנו לא מתבכיינים, אנחנו משתדלים להיות חזקים, חזק, משפט חזק. כן, אני מאוד לקחתי אותו אליי. בעזרת השם, איתן יחזור. מעניין אותי אם את מריצה בראש, שאת יושבת איתו, אחרי זה, שהוא חוזר, בריא ושלם, והוא רואה את המאבק שלכם. זאת אומרת, מה לדעתך הוא יגיד לך? אני חושבת שהוא יהיה מאוד גאה בנו. יצא לנו לפני כמה חודשים בשולחן שבת, אני לא זוכרת אפילו באיזה הקשר, אולי דיברנו על עסקת שליט, וככה הוא הבליח את זה משפט, אם היו חוטפים אותי, בחיים לא הייתי מסכים שישחררו מחבלים תמורתי. באמת? והמשפט הזה הולך איתנו כל הזמן, ואני בטוחה שעכשיו הוא לא מצטער על מה שהוא עשה. אני בטוחה שגם קשה לו בשבי, אבל אני יודעת שהוא היה גאה בנו. מישהו מהחטופים שחזרו, קיבלתם מידע? קיבלתם איזשהו מידע עליו, משהו? המידע האחרון שקיבלנו, הוא היה בערך לפני חודש וקצת. הייתה עוד חיים. אני מנועה מלפרט, אבל חודש וקצת זה הרבה זמן. אבל שהוא חי ושהוא בסדר? אז הוא היה חי ובסדר. ברוך השם. גם דיבר. אנחנו מאחלים לך, קודם כל, תודה רבה שבאת לפטריוטים. אפרת מור, אמא של איתן. כן, כן, ודאי, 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 כן. רציתי ככה לשתף יוזמה שאנחנו עושים לזכותו של איתן. זה התחיל מזה שאני אישית הרגשתי מין חוסר אונים אחרי כמעט 100 יום, זה היה ככה עוד קודם, שהבן שלי חטוף בעזה, מין חידלון, חוסר אונים, מה אני יכולה לעשות למענו חוץ מלהתפלל. ואז נזכרתי שבראש השנה איתן ישב אצלנו בבית, ואמר לבעלי, אבא, העברתי לכם 1,000 שקלים לתרומה לבית כנסת. יש לנו בית כנסת בשכונה שלנו בקריית ארבע, שהוא בתוך אוהל, בית כנסת שהתחיל מהקורונה, שבעלי הוא אחד מהמקימים שלו. וברגע שאיתן סיפר לנו על התרומה הזאת, נפקחו עינינו בשוק. קודם כל, זה נורא ריגש אותי שהוא תורם, ועוד יותר לבית כנסת שהוא יודע שאבא הוא הפעיל שם. זה נוגע בלבבות. ואחרי האלם הראשוני שהקלנו שאיתן חטוף, חשבתי איך למנף את העניין של התרומה, והחלטתי שאני רוצה להקים את בית הכנסת הזה לזכותו,
לזכות שאר החטופים. והייתי שמחה לבקש את עזרת הצופים היקרים שלנו, את עזרת עם ישראל, שנוכל להגיע אל היעד, כי אנחנו עושים הכל בעשר אצבעות, אין לנו שום משרד פרסום ושום יח"צ. אני עובדת מאוד קשה כדי להשיג את הסכום ו... איזה סכום אתם צריכים? אנחנו צריכים להגיע לכשני מיליון, ואנחנו בערך לקראת ה-700,000. אוקיי, איך אפשר לתרום? דרך עמוד הפייסבוק שפתחנו, שנקרא מחזירים את איתן מור הביתה. רק בפייסבוק? כן. אוקיי, אז להיכנס לפייסבוק, מחזירים את איתן מור הביתה. שם יש קישור. שם יש קישור. נכון. בעזרת השם אני גם אפרסם אותו ברשתות אצלי. תודה רבה. תודה, אפרת, שבאת לפטריוטים, ואנחנו מאחלים לך שבעזרת השם, בקרוב תראי את איתן בריא ושלם, ותוכלו להתפלל בבית הזה. תוכלו לבוא לפה יחד. כן. יחד עם כל שאר החטופים. אמן, ושיזכה לברך את ברכת הגומל בבית כנסת שאנחנו בונים לזכותו. אמן. אמן. אמן.